לב שכל התוכניות לירידה במשקל מתמקדות בדיוק בזה, בירידה במשקל. והמדע והמחקרים מראים שבעצם מה שחשוב, הכי חשוב מבחינת הבריאות המטבולית, מבחינת כאילו מה הכי קשה לעשות בעצם, זה לשמור על משקל תקין, במיוחד אנשים שהם בעודפים, וכשהם יורדים במשקל, הכי הכי קשה זה לשמור. וזה מה שהכי חשוב. הרי גם מחקרים מראים שמי שעולה ויורד ועולה ויורד ולא ויורד, עדיף כבר שלא היה עושה את כל הדיאטות האלה. עדיף שהיה נשאר במשקל הגבוה וזה הכל. כי זה עוד יותר גרוע לבריאות המטבולית כשעולים ויורדים ככה, במיוחד כשזה בקצב מהיר. אז היום אני דווקא רוצה לדבר על הנושא הסופר סופר חשוב הזה, שזה השמירה על המשקל. מה קורה? אני רואה את זה שוב ושוב, וגם אני חוויתי את זה בדיוק ככה, כן? אני החלטתי שאני עושה דיאטה, ואני עכשיו רוצה לרדת 15 קילו. וירדתי רק 12. מה קורה? אני נשארת כאילו במנטליות הדיאטה הזאת, שאני כל הזמן שואפת להוריד את השלושה קילו האלה שנותרו. ואני רק בעניין הזה ובתסכול הזה, שאוף, ירדתי רק 12 קילו ולא 15, ואני עוד לא שם, ונכשלתי וזה לא עבד, ואז מה קורה? אנחנו נכנסות לתסמונת, אם כבר אז כבר, נכון? לא עבד, ירדתי רק 12 ולא 15, התוכנית כישלון, לא הגעתי ליעד, ואז מרימים ידיים, ומה קורה? משחררים כל רסן, המוח המחור שלנו מתחיל לדבר, שאנחנו ממילא זה לא שווה, טוב, טוב, נאכל מה שרוצים היום, מחר ניקח את עצמנו בידיים, זה אגב, כשעושים את זה, זה בדיוק מה שגורם לנו, לקושי הכי גדול, לחזור לעצמנו ביום למחרת, אבל זה מה שקורה. ואז זה כאילו כל פעם, עוד פעם, הדיאטה הבאה, התוכנית הבאה, הדיאטה הבאה, התוכנית הבאה, וככה זה. אני רוצה לדבר על הנושא שהוא הרבה יותר חשוב מירידה במשקל, וזה שמירה על המשקל. השמירה על המשקל, שתדעו, בן אדם שיורד רק 10% ממשקל הגוף שלו, אם הוא נגיד במצב של השמנת יתר, נגיד מישהו שוקל 100 קילו והוא יורד רק 10 קילו, שתחשבו על זה מבחינת הנראות, האם באמת רואים את ההבדל בין בן אדם ששוקל 100 ל-90? לא כל כך, אבל מבחינת ההורדה בסיכון לפתח מחלות מטבוליות כמו סכרת, יתר לחץ דם, מחלות לב, שאלה הדברים שנותנים או לוקחים מאיכות החיים שלנו, ההבדל הוא מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, גם אם יורדים קצת ושומרים על הירידה הזאת, יש לזה המון המון משמעויות מבחינת הבריאות שלנו. איך נזדקן, האם כאילו, אפילו הרגשה הכללית שלנו. ולכן, אני רוצה באמת, זה נושא שפשוט לא מדברים עליו מספיק. לכן, ההמלצה שלי זה, אם קורה וירדתם במשקל ונתקעתם ולא הגעתם למספר, שאגב, מי בכלל קבע שאני באמת יכולה להמציא לעצמי איזשהו מספר בראש שלי, שזה מה שאני חושבת שאני צריכה לשקל, והגוף שלי אמור לציית לו. כאילו, מה קרה? הגוף שלנו יש לו, הירידה במשקל תלויה בהמון דברים. כמה אני יורדת במשקל תלויה בהמון דברים. זה תלוי בהיסטוריית הדיאטות, בגיל, בגנטיקה, בחוויות חיים, כן? אם יש חוויות ילדות לדוגמה קשות, זה יכול להשפיע על הירידה במשקל שלי היום בגיל 50 ומשהו. מה היסטוריית הדיאטה? אישה לפני גיל מנפאוזה ואחרי גיל מנפאוזה, ירידה במשקל זה סיפור אחר לגמרי. אגב, גם העלייה במשקל. יש הרבה נשים שלא משנות איך שהן אוכלות, ופתאום מגיעות לגיל המנפאוזה ועולות במשקל, או מקפלות את הבטן. אז זה המצב ההורמונלי מאוד משנה. יש פה כל כך כל כך הרבה דברים שקובעים שכמה נרד במשקל. האם באמת אנחנו יכולות פשוט לקחת איזה מספר כזה ולהחליט וזהו? אז תשתחררו מזה. אבל אני כן רוצה להגיד שאם קרה וירדתם במשקל ונתקעתם, עוד לא הגעתם ליעד שאתם קבעתם לעצמכם, אבל אתם ירדתם, אז
ונתקעתם? אז רגע, תעשו סוויץ' במוח. עכשיו, שימו את המאמצים בשמירה על המשקל, ולא כל הזמן להיות ברדיפה על איזושהי ירידה שלא קורית. ואז כשאנחנו מנתבות את המאמצים שלנו לשמור על הקיים, לקבל את המציאות, לקבל את עצמי ככה, לא רק לקבל, לפרגן לעצמי, לטפוח לעצמי לשכם, יגיד, ייי, ירדתי 10 קילו, וואו, מדהים, עכשיו בואו נשמור על זה. עכשיו בואו נמשיך לאכול בריא כדרך חיים, כי זה מה שגורם, עזבו את הירידה במשקל, מה קורה מעבר לזה? האם את מרגישה יותר טוב? האם יש לך יותר אנרגיות? האם את פחות עצבנית? האם את פחות רעבה ופחות כזה באובססיביות סביב האוכל כל היום? וזה לא שווה כלום? רק זה שלא ירדת את 3 קילו שנותרו? וזה מה שקורה ברוב האנשים כשכאילו בסוף הדיאטה. לכן, אני רוצה להציע לכם דרך אחרת לעשות את הדברים. שיטת יעד. השיטה שאני יצרתי לאנשים שמרגישים שהם כל הזמן במאבק ומחורים למתוקים ולבצקים האלה, שיטת יד מכוונת למרתון, לא לספרינט. הסדנה שנפתחת בעוד שבוע מיום, ב-27/7, בעצם מכוונת נשים לצאת ממנטליות הדיאטה, ובאמת להסתכל על זה כמשהו, כדרך חיים של אכילה בריאה. וזה לא קונס, זה משהו שלקח לי שנים לפתח, גם על עצמי, וזה אפקטיבי. אבל באמת באמת אנחנו מכוונות את העניין למה שחשוב, ובאמת מה שהכי קשה, שזה השמירה על הבריאות, והשמירה על ירידה במשקל כשהיא קורית, ולהקבל את עצמנו, ולא רק כל הזמן לדרוש ולדרוש ולדרוש. אז שיטת יד מכוונת לזה. הייתה אישה שהתקשרה אליי ואמרה לי, תקשיבי, יש לי חתונה בעוד 2 חודשים. אני קניתי סמלה 2 מידות, זה סיפור אמיתי. קניתי את הסמלה 2 מידות פחות ממה שאני לובשת היום, והמטרה שלי להיכנס לסמלה הזאת לחתונה. אמרתי לה, בהצלחה ולכי לתוכנית אחרת בבקשה. אם את רוצה באמת שינוי לחיים, לעשות את הסוויץ' בראש, להתחיל לכוון את הפעולות שלך ואת המחשבות שלך ואת המטרות שלך לדברים שחשובים באמת, אני מזמינה אותך להצטרף אלינו. ואם סדנאות קבוצתיות זה לא מה שבשבילך, למרות שאני חייבת להגיד לכם שאצלנו זה קבוצות קטנות, הכל בלייב, את לא צופה בהקלטות מוקלטות או משהו כזה, זה יחס מאוד מאוד אישי, אבל יש לי גם תוכניות אחרות של ליווי אישי ושל קורס דיגיטלי. אז כנסו לקישור שנמצא בתיאור של הווידאו הזה, לגברים ואנשים שלא רוצים סדנה קבוצתית, אני מציעה פשוט להיכנס לאתר שלי לסדנאות ושירותים, ציפי לבנה, אני אשים את הקישור גם לאתר שלי בכלל, פה, אבל בואו נצא ממנטליות הדיאטה. הגיע הזמן להתחיל לחשוב ולהתמקד בדברים שהם חשובים באמת. כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכות לאוכל. תודה רבה שהצטרפתם אליי למסר השבועי של ציפי, ואנחנו ניפגש ביום שני הבא.